מורטיסים, אם לא בא לכם, אז אני ארוס לכם את זה. מורטיסים, תרקדו ככה, תרקדו לי, אם לא בא לכם. תרקדו לי, צ'יקינווה. עוד, אני רואה אתכם. עוד. בוא לכם, אני ארוס. עוד. עוד, תרקדו. מורטיסים, פשוט תרקדו לכם. תרקדו, מה זה? תרקדו. מורטיס, תרקוד. אתה אחרון, תרקדו. אוקיי. חבל שלא הקשבתם לי, הלך עליכם.